לנה, אני אמרתי לך שחשבתי על השם של הסרט באנגלית. יש לי שתי אופציות. אחת זה The Cemetery Club באנגלית. מה? The Cemetery Club. זה לא Cemetery Club. אני הסברתי לך. זה לא Cemetery Club. זה חלק אחר של הסמטרי. זה חלק של בילוי של אנשים. זה לא Cemetery Club. זה לא שם טוב? לא, זה לא Cemetery Club. מה זאת אומרת? זה לא בצמטרי זה מתקיים. יש שני חלקים של הר הרצל. אחד של בית הקברות, ואחר של, של בילויים. זה לא קלאב של הסמטרי. ואת, אני לא יודעת למה את חושבת בכלל על זה. זה לא בית קברות? זה בכלל לא שייך לבית הקברות. זה חלק נפרד ש... יש מעבר לבית הקברות. וזה לא מילה כל כך נוראית לבית קברות. לא, זה לא קלוב של בית הקברות, אני מסבירה לך. זה משמעות לגמרי אחרת. הר הרצל. זה אקדמיה של הר הרצל. זה הכל. אני אראה לך מה כתוב. עשו לי את היום הולדת 75, אז כתבו לי משהו. מיד אני אראה לך את זה. מה פתאום? אנחנו לא נפגשים לבית הקברות. שום בית קברות. שום בית קברות. אה, יש. לא רואה את זה. כתוב ככה. בשנת היובל ה-20 לקיומה של האקדמיה הר הרצל בירושלים, כל חברי המוסד חולקים כבוד לעורכת דין לנה ברברכר ומעניקים לה את התואר אשת חיל. אז אם הם החליטו לקרוא לזה כך, אז למה צריך להגיד בית הקברות? Siedzieli, widzę, no, kaktusy. Bardzo dużo nie było tu. Oni się rozrosły, nie rozumiem. Ta kanon Akademia Sher Har Herzl. Echad. Akwucani w Geshet, by imię Akaic, by chol jom szabat, מקום המפגש בהר הרצל. שתיים, כל אחד מהחברים מביא איתו כיסא מתקפל. שלוש, לקבוצה יש יושב ראש הנבחר על ידי בחירות דמוקרטיות, מתפקידו להביא נושאים שונים לשיחה, כגון אקטואליה, הרצאות מדעיות, קטעי ספרות ועוד. חמש, מטרת המפגשים, הפגת הבדידות בגיל הזהב, קירוב לבבות ועזרה הדדית. לא מצא חן בעיניי הפגת הבדידות. נכון. לגיל הזהב, נכון. קירוב לבבות ועזרה הדדית, זה יופי. למה אבל לא? אבל בלי הבדידות. את יכולה לומר שאנחנו לא חשים בבדידות? כל זמן שהמציאו רדיו וספר וטלוויזיה, אז אין בדידות. המטרה היא באמת קירוב לבבות, להיות ביחד בחברה חיובית ולא שלילית. המפגשים מתקיימים בדרך קבע, גם אם מספר הבאים משתנה. אני חושב שהתוספת היא פשוט מאוד מיותרת.
פשוט. מה? המפגשים מתקיימים בדרך קבע גם אם מספר הבאים משתנה. נקודה. אבל כרגע הקבוצה מונעת כ-20 איש. צריך להגיד את זה. סיטואציה היא לא דבר שמצלמת את המצב. הרמן, תפסיק. הרמן, קיבלנו את התיקון שלי. האם צריך לכל המשטרה למשל מסבר לחוק? טוב, די, מספר 4. הרמן, תפקידו של יושב ראש לדאוג שהשיחה תתנהל, השיחות תתנהלנה בצורה מסודרת. לא צריך את זה. רגע, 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 לא, רגע. זכותו של היושב ראש, וזה ראינו בטלוויזיות וברדיו בכל העולם. צריך גם לכתוב למה מיקרופולוגיה. הרמן, תפסיק. מיקרופולוגיה של קיום האדם. אולי אתה תפסיק. בן גוריון צדק והפרלמנט הישראלי ב-52 שנה צדק. החוקה מגבילה. חוקה עושה מבן אדם איקס, ולזה אני מתנגד, לזה כל העם האנגלי מתנגד, ולזה יבוא זמן בקרוב שגם האמריקנים יבטלו את החוקה. מי בעד התקנון עם התיקונים? מיניה הכינה ביצים ברוטב טטרי ומרישה הביאה סלט טונה וזאת המנה הראשונה, לזה יש מציות, אחר כך אנחנו נאכל מנה עיקרית, קלוץ ובסוף יהיו פירות עונתיים. כל מה שאת אמרת אסור לי לאכול לפני הניתוח. חוץ מזה, אני רוצה לשאול אותך באופן רציני, מה את רוצה עוד לעשות איתי? תגידי לי את התוכנית שלך, לגביי. אני לא צוחקת, אני מדבר בכל הרצינות. אוקיי, חזרנו ל... אני רוצה לדעת, מותר לי לדעת. בטח. אז מה את עוד רוצה לעשות איתי? עוד שיחות ועוד... איזה שיחות? על מה? על כל מיני דברים. על אהבה. אין לי מה להגיד לך על אהבה, שום דבר. אין לי מה להגיד לך. התחתנתי עם ישראל בגלל שידעתי שיהיה לי... שאני יודעת שאני נכנסת לקשר שאני בטוחה בבן אדם. לא ידעתי מה זה אהבה, כמו, את יודעת, מבבת ראשון או משהו כזה. לא, הייתה לי גם אפשרות, אני הייתי שש שנים מחוץ לתחום של החיים הרגילים של בני אדם, של נוער. אמנם בגטו גם התחתנו וגם אהבו, אני לא ידעתי מה זה בכלל. הייתי לא, לא הייתי מפותחת. אבל כשפגשתי את ישראל, והבן אדם הראשון שהכרתי אותו מילדות, זה היה הדבר הכי נפלא שקרה לי בחיים. הכי נפלא שקרה לי בחיים. ואת אמא של, את סבתא שלך, בשבילי היא הייתה הכי חשובה, שהמשפחה הייתה בשבילי. לא היה לי אף אחד חוץ מזה. אף אחד. פתאום אני מוצאת משפחה. זה היה הדבר גדול ביותר שקרה לי בחיים. סבתא, איך את מרגישה? בסדר. יכול להיות יותר טוב, אבל... קודם כל אני בדיאטה, כבר 3 שבועות. לא אכלתי, לא נגעתי בשום. לא בשר ולא כלום. במשך 2.5 שבועות ירדת 4 קילו, זה לא אכפת. אבל שלא יהיה משהו מי יודע. איזשהו סרטן קטן בדרך. לא צוחק? כן. למה שיהיה לך סרטן? למה? אני לא יודעת. תראי, לא לאכול. אני, מה שאכלתי, או שהגעתי, או שצרבת. עד פה. סבתא, את בן אדם בריא. אני יודעת. וכל הצלומים שלי, הייתי שמי. ש...
שני, אני אגיד לך, אני רואה כפר. אז זה מה של לבן, תסתכלי, ככה, תסתכלי, תסתכלי. את רואה פה? זה צלקת, וזה פה צלקת חדשה שלא הייתה. זה נראה לי על הנייר, זה. כאן יש לי קווייזה, יש לי קווייזה. מולה ליבת על הקלאסן, פוליטישה מיינונגן עתה הקיינה. ויכטיך ואה אם נו דס איינה, זמטליכה מולהס צוזמן צופסת. אולי אתה תקריא את זה בהר הרצל בשבת? לא. זה יהיה יפה מאוד. לא. זה יהיה נושא נפלא. זה נושא. אחתות האומה? לא, דווקא לא. זה יהיה נושא לפי דעתי נפלא. ואני מצאתי שיר נפלא של שילר דווקא על אושר, באלף כמובן. טוב, אנחנו עכשיו... אתה יודע מה, תחליט אם אתה מוכן להקריא את זה בזה. בינתיים אני... כי כולם בהר הרצל מבינים את הגרמנית של קסט. אני לא בטוח, יש אולי כאלה שהם לא רוצים לשמוע. לא, לא, זה בטח רוצים לשמוע. אחדות האומה, זה כל אחד רוצה לשמוע. יש אנשים שבדרך שלפעמים, גם אם הם יודעים את השפה, הם לא רוצים לשמוע גרמנית. לא, אין... כל דבר שהוא קשור לגרמנית. שם אין כאלה. דווקא שם, בהר הרצל, כולם יודעים גרמנית ומדברים גרמנית, ואין כאלה שלא רוצים. נכון. תשח, בן 19. תסתכלי פה. נפל בירושלים, בן 50. בן 50, 20. תשח. איפה אנחנו צריכים עכשיו? פה, בואי. תשח. Taki łatwy, żeby ja robiła, co ja chcę, Minia. Na moje wykształcenie. Minia, Minia, ty sobie w ogóle nie wyobrażasz. On jest jakie, ale taki jakie, że... U mnie, to ja ci mówię, przepraszam, że ja ci przerywam. Minia, ja nie jestem taka mądra jak ty i jak Izrael. Ja nie jestem dyplomatką, ale ja ci chcę powiedzieć, że jak ja widzę, że ja jestem troszkę w napięciu, to ja pędzę, biorę Lorivan, uspokajam się, a potem dopiero ja mogę jego przekonywać. Przecież on nie chciał iść, się on przyjdzie o 11. On jest uparty. I ile ja musiałam go przekonywać, że on na Har Herzl będzie robił to samo rano, co on będzie robił w domu. A te, takie głupstwa, ja ci tylko daję przykład, na jakie głupstwa ja muszę całą swoją mądrość i dyplomację. Wie, że tu słońce strasznie mnie nawoli. A tak? To siadaj tu, tu nie ma słońca. Siadaj tu. Nie, ja mogę postawić to krzesło. Ale siadaj tu. A dlaczego ty nie siedzisz? Mnie nie szkradzi. Tu jest cudownie. Tu jest tego, tu widzisz, tu nie ma słońca. Tylko nie siadaj na okulara. A ty rozumiesz, na jakie głupstwa? Ja z góry muszę wiedzieć, co ktoś chce powiedzieć i co kto zrobi. Ja mu tłumaczę. Ty słyszałeś to samo, co ja. To skąd ja mogę wiedzieć więcej?
słuchaj, takie głupstwa, to nie są poważne rzeczy, ale ja muszę nie siłą ojca robić, żeby jego do czegoś przekonać. A czorna jedidi, al i pazon, kan lo ba marpejkim, ve lo lacon, jesz seder ba miszol, livnej maron, mi ryszon nich nas, jocej ryszon. אז העניין הוא של בני מרון, מה זה בני מרון? זה המילה הזאת היא באה מזה... מלאכים. מילה שפירושה צון, כבשים. מרוניצ'י. אז גם כשעולים למעלה צריך להיות סדר. אחד אחרי השני, מי ראשון נכנס, יוצא ראשון. יש לי איזושהי הצעה. להרמן יש שיר בגרמנית שנקרא אייניקייט. זאת אומרת שכולם באותה דייה. גם לאברהם יש שירים בויכים. אבל קודם הרמן. הרמן רצה להקריא. רשות הדיבור לאברהם. זה סיפור שלי על עצמי ועל הבן שלי. בערב אחת נשארתי בבית לבדי. ביקשתי מנפתלי לבוא אליי, לבקר. אני מחכה לו בדריכות. הנה נשמעת חריקת דלת של מכונית, ואני קופץ למרפסת, מסתכל זה להו. אני עדיין מצפה, אבל זה... לא נפתלי, אז מחר, מחר הוא יבוא. אני בטוח בזה. תודה. הרמן, כן, אני מוכן להקריא, רק אני אומר הסתייגות בשפה הגרמנית. אפשר? כן. אפשר. אלחנן, זה בשבילך. Müller liebte alle Klassen. Politische Meinungen hatte er keine. Wichtig war ihm nur das eine, sämtliche Müllers zusammenzufassen. Seinem Aufruf entströmte Kraft. Wir verteidigen, schrieb er. רבותיי, לפני שבוע, בשבת, אלחנן ישב פה על ידי ואמר לי לבסוף משפט אחד. למה זה אני מסכים עם הדעות שלך ואתה לא מסכים עם הדעות שלי? את אלחנן אנחנו הכרנו שנים רבות. הוא היה יחד עם אחיה של אסתר, בשבי הגרמני 4 שנים רצופות. בלוויה ניגש אליה הבן של אלחנן ואמר לה שאלחנן אמר לו ש8 השנים שהוא היה בא לפיקניק החזיקו אותו בחיים. רציתי להגיד משהו מה עבר עלינו.
כי הוא נעלם פתאום. אומרים לי בבוקר או לפנות ערב שאתמול אלחנן הלך לישון ולא קם. לא היה לנו זמן להתכונן לזה. הוא לא היה חולה, הוא לא התלונן, הוא היה אחד מאיתנו, שוק, זה היה שוק. ואני עוד לא יצאתי מזה, אני כל הזמן מחפשת אותו. אני לא יודע אם מותר לי. נקום רגע לזכרו של אלחנן. אם אני לא, לא, זה לא פה. אולי כן. לא, לא, לא. ספר אחר. זה. או, יש לי. אני מצאתי. אני יודעת איפה זה, אז אין לי בעיה. וזה נקרא... סבתא אמרה, אחרי שסבא נפטר, שהיא הייתה מאוהבת. היא אמרה לי את זה. לכן היא כל כך מאוד סבלה, כי עד הסוף היא הייתה מאוד מאוהבת, מאוד מאוהבת בסבא. אז זה דבר גדול, נכון? זה הפתיע אותה? לא, אני ידעתי שקודם כל שהיא אישה נאמנה. גם אני הייתי נאמנה, אבל יש הבדל בין נאמנות לבין אהבה גדולה. ובשביל סבתא, זאת הייתה אהבה יחידה וגדולה. עד הסוף, עד הסוף. ואת, גם זה היה אהבה, ישראל היה אהבה גדולה שלך? אפשר להגדיר את זה ככה? אפשר להגדיר את זה ככה, אבל זה לא אותו דבר. זה לא, כי אני לא ידעתי מה זה אהבה גדולה, גדולה. וסבתא כן, אצלה כנראה היא יותר נשית. היא כזו יותר... יש בה משהו מיוחד מאוד, והיא אחרת. תסתכלי, לודוויג ון בוטהם כותב To the immortal beloved, המאהבת, המאוהבת הנצחית. ותסתכלי, תסתכלי מה שהוא כותב לה. Ever thine, ever mine, ever for each other. זה אהבות כאלה מיוחדות מאוד. אבל זה צריך אופי מאוד מאוד מיוחד, להיות מאוהב עד סוף החיים ככה בצורה כזו. לא כל אחד מסוגל לדברים כאלה. אין לילה שאני לא חולמת אותה. אין לילה. אני לפעמים רואה אותו שהוא יושב לי פה. אני באה לראות את העננים פה, ואז אני רואה כל מיני צורות. ואני מדמיינת שזה סבא.
אני רואה את הידיים, את הפנים, הכל. Ty nie wiesz, ile lat Izrael był chory. Ja już wiedziałam, że on jest chory. Minia, kiedy ty miałaś jechać do twojego syna, Izrael był po operacji, to myśmy go przywieźli ze szpitala. Myśmy się bali, że ty nie pojedziesz. Posadziliśmy go przy stole trupa, dosłownie trupa. I ty nie wiedziałaś, że on przeszedł operację. Myśmy to ukryli przed tobą. Ja już wiedziałam, że on jest chory, ale nie wiem. Ty nie wiedziałaś. Co znaczy nie wiedziałam? Że on ma raka. Słuchaj, ja cały czas się trzymałam. Ja przywiedziałam ja od pierwszego dnia. Przecież ja wiedziałam, że... Ja mogłam wyjść na ulicę, tobie teraz mówię, nawet moje dzieci nie wiedzą. Minia, to było coś niezwykłego, jak on umarł. Jak myśmy umyły, ja i Nuri, to myłyśmy Izraela. Potem jak zrobiłyśmy mu hokien i włożyłam olbrzymi najlon na łóżko i zrobiliśmy ten hokien i wszystko z niego wyszło. I umyłyśmy go potem i ubrałyśmy w piżamę. To ostatnie jego słowa były. Teraz tylko chciałbym tańczyć i z tym on poszedł do łóżka. Ty pamiętasz, że ja przyszłam... Ty chociaż miałaś, Minia. Ale pamiętasz, że przyszłam z rybą sama? Gotowaną, on powiedział wieczorem, żeby zjadł taką nadziewaną rybę. Ja wzięłam, poszłam do domu i gotowałam rybę i z rana przyszłam z tą rybą. Kiedy? Jak on już był nieżywy, ja nie wiedziałam. Nie pamiętasz tego. Ile mu wyciągali, ile mu wsadzali rury, ten kremer wsadzał mu rury w płuca i wyciągał i wydrążał tą rurę. No tak zrobili Gidalemu trzy razy. Nie. Trzy razy zrobili mu to. Nie. Bo on przecież pluł krwią. To wtedy on mu zrobił i on przestał pluć. לפני שאדבר על תורתו של קאנט, אני אגיד כמה מילים על אישיותו. אם כן, קאנט היה פילוסוף גרמני, מגדולי ההוגים של הזמן החדש. הוא השפיע יותר מכל פילוסוף אחר על הפילוסופיה המודרנית. הוא נולד בקניגסברג. בשנת 1734, מת ב-1804, זאת אומרת, מת כשהיה בן 80. אביו היה ממוצא סקוטי, היה מתקין וקפי סוסים. המוסר של קאנט נתקבל על ידי כל מערב, אירופה, אמריקה, אוסטרליה. עד היום הזה, זה בסיס לאתיקה ולמוסר של מדינות, של חברות תרבותיות ומתקדמות. מה זה מצפון? קשה להגדיר ולומר מה זה מצפון. כן, הוא אומר, באדם יש פועל צו מוחלט, פועל מצפון. נכון, יש אנשים שהמצפון יותר רגיש, פחות רגיש, יש אנשים שמחסרי מצפון בכלל, ועושים מעשים שהם מנוגדים לכל הומניות, לכל אתיקה. בפרינציפו זה לקח היטלר, והוא השפיע על כל העם הגרמני ועוד 20 עמים בעולם, שאין מצפון,
בדיוק ההפלך שמותר לרצוח בלי לקבל שום עונש. הרי איש לא יכול היה לסתום את פיו של הרוצח, הארצי רוצח ששמו היה היטלר. התורה של קאנט הובילה ישר להיטלר. היטלר אמר שטוב זה מה שטוב רק לגרמניה. אני רציתי עוד להגיד. הצדק זה כוח. אז מה, הוא דוגמה, אני אשווה אותו עם קאנט, הוא נגד קאנט. יש אמרה באנגלית, a white lie. השקר הלבן, השקר הלבן. מה זה השקר הלבן? לא מזמן היה בטלוויזיה איזשהו סיפור על פול רובסון, על זה שהוא שר באיזשהו מקום, ומה שקרה שם בקוקלוקס קלן או הקיצונים הלבנים, איך הם עשו שם, עשו שמות עם האנשים שבאו לשמוע אותו. אבל לא זה רציתי להגיד. רציתי לדבר על השקר הלבן. הוא היה כמה פעמים, הרבה פעמים ברוסיה הסובייטית, והוא מאוד התלהב מרוסיה הסובייטית, אבל הוא גם ראה דברים שלא כל כך מצאו חן בעיניו, ובאוגוסט 1952 הוציאו את כולם להורג. אז את יצחק פפר, המשורר הגדול שכתב על סטלין, פואמה גדולה מאוד ביידיש, הם כתבו ביידיש. רגע, אני עוד לא גמרתי. אני מדברת על שקר הלבן עכשיו. הם היו משוררים וסופרים שהיללו את המשטר הקומוניסטי והיו נאמנים לו ועשו בשביל המשטר הזה כל כך הרבה שאולי לא הרבה עשו. זה נקרא לא שקר לבן, אבל שקר נורא ואכזרי. טוב, עוד רגע. גם בהודו, גם בכל הקולוניות, הצרפתיות, הבלגיות, כל דבר שהם אצלם בבית עשו אחרת לפי חוקים, שם עשו ההפך. הם התנהגו לאלה, לנתיבים, כמו לעבדים, וניצלו אותם עד הסוף באכזריות גדולה. אפילו ג'ורג' השלישי האנגלי היה נגד השחרור של אמריקה, ועשו מה שעשו, ומה שהיה, אני גמרתי. האנשים האלה, שאת אומרת שנהגו לפי חוקים אוניברסליים, לא נהגו לפי חוקים אלה. של משה רבנו, שלקח עם של עבדים, עם שלם. אבל אני לא מוציא את משה רבנו. אני רוצה להחליט. רגע, אני מדבר עכשיו. משה רבנו, כל הכבוד לו. עשרת הדיברות שהוא כתב אלו. בשבילי אין דוגמה לא יוונים ולא רומאים. יש רק תרבות אחת שהשפיעה לעולם, זה תרבות היהודית. אצל הגויים, האנטרטיימנט החשוב ביותר מאז עד היום הזה, זה שפיכות דמים. הם אוהבים אכזריות, הם חיות. היחידים שהיו בני אדם היו היהודים. אנחנו רוצחים. חיילים שלנו לא מעטים קלגסים. אנחנו 34 שנים מחזיקים בשטח כבוש, עם שלם, ולא נותנים לו את חירותו ואת עצמאותו כמו שאנחנו בעצמנו דרשנו. הרוב שלי לא מסכים, הרוב של הרצל גם לא הסכים לציונות. לא נכון, אתה לא שומע אותו טוב. לא, זה פשוט מאוד נכון. אתה לא שומע אותו. אתה לא אומר אמת, אתה לא אומר אמת. רבותיי, אנחנו רוצים לאכול, בתיאבון. שהציונות יצרה את העם הפלסטיני, לא היה קיים דבר כזה. אבל קיים כבר. בשבוע הבא, אני אביא סיפור של סומרסט מואם על הנשואים מתועלת או מתפונה ולא מאהבה.
אקריא לך את הפתיחה של הסינופסיס. כן, כן. טוב? מיניה היא סבתא שלי, ולנה גיסתה היא דודה שלי. מיניה ולנה, חברות שנולדו וגדלו באותה שכונה בפולין, נפרדו בגטו, נפגשו שוב במקרה אחרי המלחמה, והפכו למשפחה. לנה התחתנה עם ישראל, אחיה של מיניה. אני לא ידעתי שאת עושה סרט עליי ועל סבתא. לא, הנה, זה כתוב פה, תראי. טלי, אני לא ידעתי שאנחנו נהיה השחקניות הראשיות בסרט הזה. אני לא ידעתי. אני לא תיארתי לעצמי. טלי, אני לא יכולה להופיע שם כי הידנית הראשית, ושהבן אדם הראשי ששם פעל, אני לא אמרתי בהתחלה. שנייה, אבל אני לא אמרתי שאת הבן אדם הראשי ששם פעל, ולא אמרתי שאת ידענית הראשית. כן, תקראי את הסינופסיס. לא, כתבתי אחת מאושיות הפרלמנט. לא, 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 לא. כן. לא, את תקראי, תקראי. זה לא ככה. יש את זה. אני לא יכולה לקרוא, אני צריכה את המשקפיים. הנה, היא אחת מאושיות הפרלמנט. לנה, היא אחת מאושיות הפרלמנט. היא נולדה לזה. הלאה, הלאה. אין נושא שאינה בקיאה בו. אין תאריך שהיא לא זוכרת, זה בסדר, זה קצת מוגזם. אין ספר שהיא לא קראה, אבל אתה אומר, אבל זה כתיבה, זה הכל, לא... הכל, הכל לא, הכל מוגזם. זאת הבעיה. ואין ויכוח שאין הדעה מנוסחת והחלטית לגביו? לא. מה פתאום? הכל מה שפה הוא מוגזם. אז מה היית כותבת במקום זה? הכל מוגזם. אני לא יכולה בהר הרצל. לגבי סבתא ו... הסיפור של בסדר, סבתא לגבי וש... רגע, לגבי הסיפור של סבתא ושלי, לגבי החיים שלנו, זה דבר, כן. זה אנחנו ראשיות בזה. אבל לא בהר הרצל. אז לא בהר הרצל. על זה סיכמנו, בסדר? לא בהר הרצל. אבל את יכולה לדבר עליי גם בהר הרצל. אוקיי, בסדר, בסדר, אבל על זה אנחנו מסכימים. בסדר? תשכחי מזה. טוב? אני עוד אראה אחר כך את הסינפסיס, טלי. אני מוכרחה. ברוכות הבאות. זה המפתח שלכם, מפתחות. איזה פספורט, לא צריך. פספורט, פספורט, לא צריך. לא צריך? אין שום דבר, שום דבר, שום דבר. זהו, גמרנו, די מי. גברת, סליחה. תני לי עוד טופס בשביל הגברת. אם אתם באותו חדר, אין שום צורך. אה, קומה חמישית? אבל איזה חדר? רום נאמבר 509. איזה יפי, איזה יפי, משהו. איזה דבר יפה, איזה דבר... אני יוצא לכביש, ידעתי, לא פרסטו. איזה יופי, איזה פאר. אני רציתי דווקא שזה יצא בצאתי. מה זה משנה? מה, מקסים. ויש קפה ותה, מקסים. אפילו יש... איזה יופי, ממש. אני כבר משתעלת. גרשוי, הלך מקסים. את רואה? למה אני כבר משתעלת? לא ראיתי באף מקום. שעון. שעון, יפה. מאוד מיוחד ומאוד חדיש. לא יכול להיות יותר חדיש מדבר כזה. איפה הטלוויזיה? פה, לפניי. איזה יופי, בטלוויזיה ממש הרבה אינצ'ים. טלוויזיה גדולה. בלי טלוויזיה אני לא אגיד. מה את אומרת? וואי, איזה יופי. יגיע ושוואם זמוש. То я повідяв Ізраїлю, він слухає, що біж бідяв, що я кричу вночі, що я мам дикі сни, що гоню за мною, гоню, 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 і вже мене лап'ю, і втеді починаю нагле кричати, і втеді сен ще кінчить.
potem, jak przyjechałam do Izraela, to ja zaczęłam pracować w Yad Vashem. To wszystko, co było tam, wzmogło się jeszcze bardziej przez to, co ja czytałam, co wszyscy, co inni przeżyli prócz mnie. To już nie tylko ja krzyczałam w nocy, ale ja krzyczałam ten dzień, kiedy nagle ktoś... To nie jest tajemnica. Ja słyszałam nieraz. To przecież... I dlatego ja się bałam zawsze, bo nie mogłam... Ja zaraz się budzę. Poszłam do lekarki, ja nie byłam u niej 10 lat. To ona się pyta, czy ja jestem nerwowa. To w pierwszej chwili powiedziałam, nie, nie jestem nerwowa. Ja tylko jestem traumatyczna. Ja kiedyś miałam niebrzydkie nogi. Kiedyś. Masz ładne nogi, a masz teraz ładne. Teraz już są plamy. Jestem stary, potrzebuję to słońce, tak? Tylko to on potrzebuje. Nikogo nie było, tylko mama i ja. Już nikogo nie było, wszyscy poszli. Z tej łapanki. On mnie wypuścił i pobiegłam do domu. On mnie wypuścił, on mnie poznał. Ja nie widziałam nawet, kto on jest. Policjant. Żydowski policjant. A, tam był jeden przydownik, co się kręcił. Co... Ja mówię o żydowskim policjancie. Ale Minia. Dlaczego ty Ale ty nie rozumiesz, co ja mówię. Co to ma wspólnego z przodownikiem? Dlaczego ty nie rozumiesz, co ja mówię? Ja rozumiem wszystko, co powiedziałam. A co Magda skoczyła z przodownikiem? Powiedziałam, że ja znałam przodownika sprzed wojny jeszcze. A co skąd to ma ja wspólnego, co ja opowiadam? Ja ci tylko mówię, że znałam jednego policjanta przed wojny. To dlaczego za się rzucasz? Nie możesz być spokojna, nie mogę być spokojnie. Spokojna, bo to no, nie ma nic wspólnego z tym, ja nie co ja powiedziałam. Ale ty skończyłaś to. Nie, ja nie skończyłam. Ja i ty, każda z nas ma inne dziedziny wiedzy. Ty się znasz na kurach i na psach, i na koniach, i na krowach, i ty się znasz na kwiatach, i ty się znasz na sztuce, ty się znasz i na gotowaniu, i na pieczeniu. Ja nie mam pojęcia. Ty wobec mnie, ja jestem wobec ciebie małym dzieckiem. Ale są rzeczy, o których ty nie uczyłaś się. Nie uczyłaś się historii, nie uczyłaś się literatury i nie uczyłaś się prawa. Ja się nie mogę. Ja jestem tępa. Ty nie jesteś tępa, ale ty się tego nie uczyłaś. Co znaczy, że jesteś tępa? Co ty chodziłaś po wojnie do gimnazjum wieczorowego ze strunkiem? 3 lata. Co ty się uczyłaś prawa? Co ty się uczyłaś w Izraelu prawa? Uczyłaś się w szkole bibliotekarskiej? Nie uczyłaś się tego. Co to znaczy mieć tępa? Ty myślisz, że ty jesteś mniej warta ode mnie? Jesteś więcej warta ode mnie. A ja ci mówię, że tak. Ja wiem, że ciebie cenią i kochają. Także przestań powiedzieć, że ty też to wiesz. Po co wtedy, kiedy ja opowiadam? Albo opowiedz sama, albo daj mnie mówić i nie przerywaj mi.
За каждым разом хочешь показать, что ты то, что умеешь. Ты не можешь так умиться. То есть все, каждый на свою дедину. Я не видела, что мам такую интеллигентную. Что ты мне такую интеллигентную шведярку, мне не было твоего Ясной холеры, что ты мне вспомнила с интеллигентностью? Нет, чего не скричишь? Я себе выпрашиваю, чтобы мне повидали ясной холеры. Я мовлю до себе. Но до себе. Дlaczego ты мислишь, что то ма что вспомнила? Я видела, что интеллигентна, а я ясная мига. Я еще учила меня. А вы что, я не буду говорить? Не можешь мне говорить? Не помнишь? То есть всё. Dankeschön, Dankeschön. Soll ich sie mitnehmen? Ja, ja. Ja? Danke. Das wird schön sein. Aber gekommen. Passen Sie auf, dass Sie nichts ins Gesicht kriegen von dem Wasser. Nichts in die Augen kriegen. Ja, ja, ja. I to już, nie masz rady. Wiesz co, główna kierowniczka kazała jej tu usiąść. Ty rozumiesz? Ty rozumiesz? Ona kazała mnie tu usiąść. Ona mi mówi. מתחילים, שקט. ידוע ביוני 41 הגרמנים פלשו לשטחי ברית המועצות. הצבא האדום שהיה מוכן ל... אל תרזמיש, בוא נחצה תותי פועדה, שנז רוז'דל. Ты разумеешь, какие у нас планы? Димица, там сидим, с тамтой стороны, там я более-то осталось. Ракша, германин, פתחו במלחמה,
התחילו לחשוב גם כן על איזה שיש פעולות בעורף הגרמני, שלחו הרבה צנחנים לפעילות בעורף הגרמני, אם הייתי מעיז להגיד עם 100% של כישלונות. אז זה היה המצב הכללי, אבל מה קרה אחר כך? הגרמנים הלכו מנצחון לנצחון, והרבה מאוד, כלומר כמה מיליון, 2 מיליון חיילים סובייטים נפלו בשבי, אבל כמה מאות אלפים הצליחו להימלט, הצליחו להסתובב, רובם אחר כך נתפסו, אבל היו רבבות כאלה שיצאו מהכיתור, ואלה היו הראשונים, בעצם הדבר, שהתחילו איזה שיש פעילות פרטיזנית. עם קצת נשק שעדיין לא, שלא זרקו, ניסו לשרוד ביערות. זאת הייתה בעצם כבר ההתחלה. ההתאוששות של הצבא האדום, אין יודע אם ידוע לכולם, אז החליטו לחדש גם כן את פעילות הקומוניסטיות. נפתדי פשסטי, תבו בביה, תם ג'זבילי. היה אזור אחד. אופיצר. חלק מזרח קטין, תמיה ואביה, זה בילי ז'ידו. שם נטריקו ז'ידו, אבל תמבו מישהו פלאק אופיצרי. בין הרבה אחריובה, פרסקי. תלקוב קטין, תמבו לקיו תושבי ז'ידו. יש רשימה. פעילות פוליטית, תרבותית, לא אכנס לפרטים אלו, אבל ב-42 התחילה ההשמדה, ואז נודע שעם כל הפעילות הזו אין לך שום ערך. אז מה? דוש הלודי יש תודישי. תעשור חייר. תויס תקי צודנה מייסה, ביש. סודנה זוויקו מייסה תויס. יק תויס פינקני. Я долго-то не ходила до убикации, Бога. Teraz można, jak jest gorąco, to ja schodzę na dół, tam nikogo nie ma, to jeszcze tam robię, to ja siusiam tam. Ja nie mogę tego. Ja mogę wszędzie, Minia. Ja mogę wszędzie. Wszędzie. Ktoś mi nadejdzie tam, jakby... Minia, ja to się pilnuję. Ja mogę wszędzie. Ja, żebym ja miała wygodę, to ja będę patrzeć na tego, męczyć się. Ja nie. Ja nie miałam mulców i kompleksów, jeśli chodzi o takie rzeczy, bo gdybym ja miała, to ja cię żyła. כולם חושבים שאני, יש לי זיכרון טוב. זה לא נכון. זוכרת תאריכים מאוד טוב. אני זוכרת תאריכים כי הם קשורים למאורעות מאוד חשובים. מאוד חשובים, כן? אז אם אני אזכור מתי היה קולומבוס, אז זה ברור שכל אחד צריך לדעת את זה, כן? או שמתי אלכסנדר השני, השישי, הגיע להיות אפיפיור, אז למה? כי זו תקופה מאוד סוערת באיטליה וכו', אז אני זוכרת. או מתי על הגילוטינה הלך מריה אנטואנט או לואי ה-16, אז זה ברור. או מתי תומאס מור כתב את אוטופיה, כן, 1516 או משהו כזה. אז דברים כאלה שהיו מאוד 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 חשובים. אבל אני מדברת על זיכרון שנגיד גם על החיים שלך. על זיכרונות שהיו. זה ברור. משפחה. זה ברור. זה אי אפשר לשכוח דברים שהיו ממש ציוני דרך של החיים שלי. בסיפורים משפחתיים, התאריכים הם יותר מהגטו. מתי אבא מת מרעב, מתי הייתה שפרה ולקחו, מתי האח היה לו
טוברקולוזיס, והוא נסע, והיה, הגרמנים אמרו שיתנו כיכר לחם וקצת מרמלדה שיסו לעבודה, והוא היה רעב, והיה לו כבר 40 חום, והוא רצה את הכיכר לחם ולא ידע לאן הוא נוסע. ואחות, אחר כך, שישה שבועות אחר כך, היה טיפוס, והיא חלתה בטיפוס ודלקת קרום המוח, והיא מתה, והיא הייתה חזקה והיפה והטובה, וכל המעלות שלא היו לי, היו לה, והיא מתה, ואני נשארתי עם אמא, ואיזה דברים, או שאת הגעת לאושוויץ, ונפטרו הקרנות, ולקחו את האמא, ואני רצה לגרמני לשאול, איפה אמא שלי? אה, היא תבוא באוטובוס, כי אין לה כוח ללכת, כי הלכה מיד ל... אז כולם אותו דבר, כולם יודעים את זה, כולם. כולם מספרים אותו סיפור ואותו הרגשה, לא הרגשה, אלא שראית, שפתחו את הקרונות וראית ממולך, רצים רצים, מלא מלא בנות מגולחות וצועקות לחם לחם, כולם מספרים אותו דבר, אותה הרגשה, אותו מראה. וחשבנו שהם משוגעות, לא ידענו, חשבנו שזה בית משוגעים, לא ידענו שזה אנשים שלקחו מהם את הכל ורצים, ואחת רצה עם מקל ומרביצה בהם, והם צועקים לחם לחם, כי עוד היה לנו משהו אולי בקרון וזה. זה דברים שאת לא יכולה לשכוח, ואף אחד לא שוכח. את היית רעבה הרבה שנים? כל הזמן בגטו הייתי רעבה. אנחנו התחלנו להיות רעבים אולי כשחצי שנה אחרי פרוץ המלחמה, כבר היינו רעבה. כי לא היה לנו כסף לקנות, אפילו כשעוד היה משהו לקנות בשוק, אז לא היה לנו כסף כבר. וזה היה נורא. זה היה נורא. אני מוכרחה להפסיק, כי יש לי כאב נורא. פתאום, כנראה מראה. גם בלילה היה לי. עכשיו שוב. בבטן? פה. בסדר? אז בסדר. אתם לא כועסים, נכון? אל תכעסי עליי. אני מוכרחה לאכול משהו. אוי. אני כל כך צריכה אתכם. את לא יודעת כמה אני צריכה משפחה, כמה אני צריכה תמיכה. אני צריכה משענת. אני תמיד אומרת, כל אלה שאני יודעת שקרובים אליי, זה המשענת שלי, זה נורא חשוב. ואני משפחה, זה בשבילי הכי חשוב שתגיע לה. הכי חשוב. אני מוכרחה לאכול משהו, כי אני ממש, ממש לא בסדר. אני לא כל כך רעבה כמו עכשיו.
אני לא יודע, הם החליטו, מיניה, הם החליטו שזה טוב גם כאן. יש מפיות על השולחן, מלא מפיות. רגע, רגע, רגע. מי חילקה לכל אחד מפיות? מי הביאה מפיות? אני לוקחת את הפיות. יש לי גם מפיות ואני מיד אתן לכם. והוא לא חמוץ, הוא טוב. זה משהו אחר. אבל אני אומרת, עולה בדעתי בכלל שבפולין יש קזינו ויש אפשרות לשחק ויש מכונות כאלה. לא יאומן. כמה זה כל אחד? 25. כן? לך יש הרי ניסיון מלאס וגאס, מטאבה. מטאבה, הרווחת הרבה. טאבה, הרווחתי $5,000. ואמרתי, מההתחלה, מהרגע הראשון, הכסף הזה, אם אנחנו נעשה טיול לפולין, אז יהיה לנו לשלם את הטיול. עכשיו יצא לי הרבה. את רואה? אני לא יודעת, אני מבינה. איך את מסוגלת להרוויח? אני בחיים שלי לא הרווחתי פרוטה. לא יאומן. משהו. לא יאומן. לאן אנחנו נוסעים עכשיו? עכשיו אנחנו נוסעים בכיוון פלט ונוש. שמה, זה הבית שלך? לא. הבית שלי רחוק, הבית שלי איננו. איזה כניסות לחצרות האלה, איזה, לדירות, למדרגות, איזה, זה משהו צריך. הכל כל כך ישן, הכל כל כך מוזנח, לא יאומן. לא יאומן, את יודעת. לא יאומן. לא יאומן.
שלנו לא עומד. איך היא לא... הייתה יכולה להגיד שהבית הזה לא קיים. Dlaczego tyś powiedziała, że naszego mieszkania nie ma? A jak? Kto ci powiedział, że ja to powiedziałam? Myśmy cały czas. Minia. Opowiadasz historię, naprawdę nie wiesz. Ty wiesz co, Minia, wiecie, mogę na to przysięgać. Minia, to ty możesz przysięgać na co chcesz, ale to wszystko jest, wiesz, ale to nie jest to takie nie jest ważne. Ważne. To jest naprawdę już nieważne. רבותיי, אני מבקש להפסיק את הכל ורק להקשיב, כי הזמן קצר, אני חוזר. הרי כל הדברים האלה אפשר לעשות אחר כך. אני מבקש עכשיו שקט. אהבתי אותך. האהבה שבנפש שלי אולי עדיין לא לגמרי כפתה. אינני בא לדאוג אותך, לגרום מבוכה. לא רוצה להישאר אותך במאומה. אהבתי אותך בשקיקה, בלי סיכוי, בביישנות, היסוס, קנאה, ערגה. אהבתי אותך בכנות, מקרב לב, ברוך. שייתן לך אלוהים להיות נאהבת כך בידי מי אחר. שומע, שם שכתוב תות פרי, בית הפרי, שם תיכנס. מה קרה, יהודה? אבל תגיד לי, אתה לא תבוא? למה? מה? רגע. הוא לא יבוא, יהודה. יופי שאתם באתם לכל הפחות, יהודה לא יבוא. מה את אומרת? מיניה, זאת שידה בצ'צ'ולן. יניבי מיניה. אי לחצה זפת השני, זאת שידה בצ'צ'ולן. אגי תלג'ה שם? תם שם ידנה רזוב את הלג'ה נסטולה. זה פסורוש. Ten drugi garnek też przynieś. עכשיו רציתי להגיד לכם שזה סלף סרוויס ואתם צריכים לגשת. מספיק לנו.
אני מבקשת, מי שיכול לקום, תקשו ותקחו. סלף סרוויס, הרמן. סלף סרוויס. אבל זה לא רק זה, זה גם זה. כל אחד צריך לבוא. לא, כל אחד צריך לבוא לקחת. אני מבקשת לקום ולקחת שולן. אתם יכולים יש אנשים סבירים ויש אנשים בלתי סבירים, ואני הרבה דברים עושה שבן אדם סביר לא היה עושה. זהו, לא תמיד. אבל כשניהלתי את המשפטים 10 שנים שהייתה לי לשכה בבית, אז אני באמת הייתי בן אדם סביר, וכולם אמרו שאני ניהלתי את זה טוב. ובחיים הפרטיים שלך את בן אדם סביר? לא, לא, בהחלט לא. כי עצם העובדה שאני מסרתי את הילדה בת 4 לבית יתומים שרציתי ללמוד, ושבאנו ארצה, אז פירקתי את המשפחה במשך יום אחד. מסרתי ילד בן 3.5 לבית יתומים אחד, הבת נורית, בת כמעט 10, לבית יתומים אחר. אני בצריף בלוט, ישראל באולפן בירושלים, פירקתי את כל המשפחה. בן אדם סביר לא היה עושה את זה. היה חושב פעמיים, אם זה לא יזיק לילדים, אם זה לא יהיה פירוק משפחה, אם... מה היו התוצאות? עשיתי הכל ככה באופן ספונטני, בלי לחשוב בכלל. הציעו לי, ואני חשבתי שזה פתרון אידאלי, שזה דבר גדול שמרשים לי ללמוד. ושמרשים לי, לוקחים את הילדים לבית יתומים. אדם סביר לא היה עושה את זה. חשבתי שזה נכון, שככה צריך בשביל טובת המשפחה. אבל המקום, הבית יתומים, איך זה היה כזה מסכן? מקסים, סבתא הייתה שם. וראתה את המקום, וזה היה מקום מקסים. זה היה בית יתומים מובחר, קומוניסטי מובחר, מאוד מאוד יפה. יש לך תמונות מהבית יתומים הזה? לא, לא, לא. לא. אין לכם תמונות? יש לי תמונה עם יורה מזמן הזה, יפה מאוד. כן? אני אראה לה. מתחרטת על זה היום? תשמעי, אני לא יכולה להתחרט על זה. אני לא יודעת מה הייתי עושה אם לא הייתי עושה את זה. יורם. יורם. זה יורם. את רואה אותו? זה בתקופה הזאת? כן, כן, כן. את רואה אותו? תסתכלי עליו. תסתכלי עליו. על ההופעה שלו. זאת תמונה מיוחדת. זאת את, בת שנתיים, על הידיים של יורם. איזו תמונה נפלאה. אני אהבתי אותו, מאוד. מקסים. זאת תמונה שכולם צוחקים. כן. הוא עכשיו בן 51. בן אדם מבוגר כבר. בן 51, הוא נולד ב-53. ב-13 באוגוסט הוא יהיה בן 52. אני מסתכלת על הבן של הרמן, שנולד חודש אחריו. חודש. מהנדס כבר 30 שנה.
משפחה, הקים נהד נפלא עם שלושה ילדים, אישה שמנהלת בית ספר, למדו, ואנשים מבוססים, לא רק מבחינה כלכלית, אבל מיושבים בדעתם, יודעים מה הם רוצים. ומה הגיע יורם עם כל הכישרונות שלו, שאמרו שיש לו שמיעה אבסולוטית. אישה, שלחתי אותו ללמוד צרפתית, שלחתי ללמוד כינור, שלחתי אותו ללמוד כל דבר שהוא רצה, כל דבר שהוא עשה, הוא זרק. העבודה של עיתונאי היה תפורה עליו. עצם העובדה שבג'רוזלם פוסט פעמיים קיבלו אותו, והוא קיבל קביעות. אחרי שישה חודשים, קביעות בג'רוזלם פוסט. זרק. וכמה זמן לא ראית אותו, לנה? מ-92. 13 שנה הוא עזב את הארץ בדצמבר לשישה שבועות. ולא חזר. אז שהוא ניהל את האכסניה בקינג ג'ורג' מספר 15. נעלם. זהו. 13 שנה. לא פשוט. זהו. את מתגעגעת אליו? מה אני אגיד לה? אני לא מוכנה לדבר על זה. לא שאני מתגעגעת, אני דואגת. את דואגת? אני לא יודעת איפה הוא, אני לא יודעת מה הוא עושה. איך הוא מתקיים. לא חשבת אף פעם לחפש אותו? אולי תפסיקי לשאול אותי יותר. אולי תפסיקי, אולי אמרתי לא, אדבר מילה יותר. גמרנו. אוקיי, למה את מכועסת עליי על זה? אבל לא הבנתי דווקא על השאלה הזאת. לא, אין לי מה לענות לך. אוקיי. אני לא אענה לך על שום שאלה יותר. גמרנו. למה? אני לא רוצה לחפש אותו. לא? לא, אני לא רוצה לדעת. יותר טוב שאני לא יודעת. יותר טוב. גם בשבילו. כי אם הוא היה רוצה שאני אדע, אז יש לו כתובת. אבל אולי הוא רוצה שיחפשו אותו. אולי, אני לא יודעת מה הוא חושב אולי. הוא הלך ברחוב באמסטרדם וראה את ניסן. מתי? לפני שישראל נפטר. זה הרגע אחרי שהוא... וניסן סיפר לו שאבא הולך למות. זה לפני 12 שנים. והוא לא חשב להתעניין בזה ולטלפן ולשאול. כלומר, הוא לא רוצה קשר. אז אם הוא לא רוצה קשר, אני לא רוצה לחפש אותו. הוא לא רוצה. אני נותנת לך דוגמה, וזאת הדוגמה. Okay, זאת אומרת שהוא לא רוצה שנחפש אותו. איש לא שואל אותי על יורם. הם יודעים שזה לא טוב בשבילי. זה הכל. לנה, תפסיקי לעשות דרמה. לא, אני מקבלת כבירות. אז בואי נעצור. נשיר עכשיו שיר של רחל המשוררת. המנגינה ששרו בזמן רחל, בראשית המאה הקודמת, בשנות ה-20 או 30, מנגינה פשוטה, מאוד סנטימנטלית, מאוד פשוטה. לא שרתי לך ארצי, לא פיארתי שמך, בעלילות גבורה, בשלל קרבות. רק עץ ידיי נטו, חופי ירדן שוקטים, רק שביל כבשו רגלי עלי השדות. והנה, בשנת 1900,
36 בא לארץ והתיישב בירושלים קומפוזיטור יהודי גרמני גדול מאוד שטפן וולפה והוא חבר מוזיקה אחרת חדישה אבל לא יותר מדי חדישה לא לפי שיטת 12 הטונים לא שרתי לך ארצי ולא פיארתי שמך בעלילות גבורה בשלל קרבות רק עץ ידי נטעו חופי ירדן שוקטים רק שביל כבשו רגלי על פני שדות לא שרתי לך ארצי ולא פיארתי שמך אני אולי מתרגש גיל אחר הייתי אז אולי בן 21 והייתה תקופה קשה מאוד פעם ראשונה יצאתי מבית ההורים לא מצאתי עוד אף חבר או חברה בארץ וולפה היה חבר ראשון והעבודה שעשיתי איתו הייתה עבודה סנטימנטלית התקדל וקבר שני רבם תקנון מחודש האקדמיה של הר הרצל 1 מפאת גילם ומצבם הגופני של החברים הועתק מקום המפגש מהר הרצל לדיור מוגן נופים שבירושלים 2 המפגשים מתקיימים בדרך קבע גם אם מספר הבאים משתנה 3. דיור מוגן נופים מספק לקבוצה חדר קבוע לקיום המפגש, ואין צורך להביא כיסאות מתקפלים. 4. ארוחת צהריים משותפת מתקיימת בשעה 1 בחדר האוכל. החברים שאינם מתגוררים במקום משלמים עבור הארוחה. 5. מטרת המפגשים, הפגת הבדידות בגיל הזהב במרכאות, קירוב לבבות ועזרה הדדית. Thank you.
Юра мне ниц не верит. Нема ноцы жем я не шнила. Юра, чонгле шними широ, Юра. Юра стой коло джби, и там интеркум, и он начиска, и я ще питам, кто мовит, то я мови Юра. То я мовю, мусиш повідіть в язику, я не стем певна, що ким ти єстеш, то повідь в тим язику, в котором ще уродилась. То я би довідяла, що ти єстеш тен, хто єстеш направде, і втеди я тебе впущу. Я о Йорамі не перестаю мислити ні в день і ні в ночі. Всього, що я хочу, і всього, що я собі життю, щоб він був здоровий і цілий, і не впадав в якісь тарапати. Ні, не хочу. Co chciałam powiedzieć, ona się pobrała z jakimś starszym panem. To? Ciocia Marysia. No. I potem go zostawiła i pobrała się z tym Abel. Pamiętam, że ta jego żona wzięła rybę, zabiła ją i pokroiła. I tą krew ona dała do tego, jak się nazywa? Do kiszki? Nie do kiszki. Do nie. Tego nie kiełbasę zrobiła? Minia, ja mówię o rybie. No, z ryby. Ona dała do sosu tą krew. Robią teraz, dużo ona robię. Ona to robiła. Ja widziałam. Ja tylko słyszę, to mnie się zbrzydło. Ale wiem, że robili u nas, ja mieszkałam w Bielawie jeszcze. A to nie było w Bielawie, on pracował... Ale myśmy mieszkali wtedy w Bielawie. Wyście mieszkali w Bielawie. No ja nie mówię, że on pracował w tym. Chwileczkę to nie było, Warszawie, w Łodzi byłam. I ona do w Łodzi ja byłam, nie w Warszawie. On nie mieszkał w Łodzi, on mieszkał w Warszawie. On mieszkał w Łodzi. Hilman nigdy nie mieszkał w Łodzi. To nie mieszkał będzie. W Warszawie. Jargon, coś. Świdnicy. A, to była historia, jak ona tu przyjechała. Tum, tum.